אולמג הוא בעצם פורטל, הוא פורטל אינטרנט. אם אנחנו הולכים לבסיס של ההגדרה, אז אולמג הוא אתר אינטרנט, אבל אולמג מבוסס על, המצאנו אותו, זה אולמג הוא בעצם עמוד בית ראשי, שמתחתיו יש כיום כ-20 אתרים שכל אתר הוא עצמאי. וכל האתרים האלה, כל אחד מהם הוא אתר של מגזינים. זה בעצם המודל היחיד בארץ ובעולם, עד כמה שאני מכיר לפחות, של פורטל אינטרנט שמתבסס כולו על תארת התוכן המגזיני. עמוד הבית של אולמג הוא בעצם חלון ראווה שמשקיף מלמעלה למטה לתוך המגזינים. אנחנו יכולים לראות את הפסיפס שלמעלה, שם אנחנו בוחרים את האייטמים ומציגים אותם, ובנוסף יש פידר למטה, יש את החלק התחתון ששם המשתמש יכול לבחור את התכנים שלו, את המגזינים שהוא אוהב. המערכת ידעה לשמור לו את המגזינים שהוא אוהב ולהציג אותם כל פעם שהוא נכנס לאתר. המשתמש בעצם מקבל את התכנים מהמגזינים שהוא אוהב ורוצה. בנוסף לזה, במרכז של כל הקומפלקס מגזינים האלה שמנו חנות מקוונת, חנות אונליין, שהיא חנות מגזינים, שוב, היחידה בארץ, שיודעת למכור מגזינים. היא יודעת למכור מגזינים בפרינט, היא יודעת למכור מנויי פרינט, היא יודעת למכור גיליונות בפרינט, והיא יודעת גם למכור מוצרים דיגיטליים, כמו גיליונות דיגיטליים, בהמשך גם מנויים דיגיטליים, אפליקציות, ספרים, אוספים, בעצם כל מוצרי התוכן הדיגיטליים והפיזיים אפשר לקנות בחנות של אולמג. וזה גם איזשהו שילוב מעניין של אתר תוכן, שבתוכו יש חנות, והחיבור הזה בין תוכן לאי-קומרס הוא משהו שאנחנו מאוד מאמינים בו. התוצאה, כמו שאילן אמר, או כמו שאתם רואים, זה אתר שהוא עשיר ומגוון, אתר שהוא עדכני מאוד. אנחנו עובדים בצורה מאוד מאוד עדכנית ואקטואלית. הצוותים שלנו כל הזמן מסתובבים בחוץ וכל הזמן שומעים מה קורה. האתר הוא מגרה והוא גם מסעיר ושימושי וגם מרגש. אחרי שראינו את התוצאה, ועוד האמת שכבר לפני כן, כי ידענו שאנחנו בונים פה איזושהי פלטפורמה שהיא מאוד רחבה, שבין השאר יכולה להתאים גם למגזינים אחרים, לא רק למגזינים של מוטו תקשורת, יצאנו עם איזשהו מהלך שבעצם קרה למי שהיו מתחרים שלנו לבוא ולהצטרף אלינו ולהיכנס לפלטפורמה הזאת של אולמג. וכבר נכנסו, כמו שאילן אמר, טבע הדברים וילדי טבע הדברים ופופולר סיינס ובית ונוי ודה קמפוס, והרבה מאוד מגזינים שהבינו לדעתי את הפוטנציאל ואת ההזדמנות והלכו על זה. ואני קודם כל מאוד שמח שהם שם, אני חושב שאפשר לעשות דברים מדהימים. אני אנסה טיפה להסביר ולהגיד בעצם למה כדאי למגזינים להצטרף אלינו. זה עובד ככה. קודם כל, כמו שאמרתי, לכל מגזין יש אתר משלו. האתר הזה מותאם להגשה של תוכן מגזיני, התמונות מאוד גדולות, הכותרות גדולות, אפשר לסדר את המדורים, ומאחורי כל מערכת, מאחורי כל אתר כזה, עומדת מערכת אדיטוריאלית שלמה של עורך המגזין, הכותבים שלו, הצלמים שלו, המפיקים שלו. בעצם כל מי שעושה את המגזין המודפס נמצא מאחורי האתר, ובסופו של דבר זה, יש כאן עוצמה אדירה, יש כאן 20 אתרים שמאחורי כל אחד מהם עומדת מערכת אדיטוריאלית שהיא עצמאית. יש לזה המון כוח ברמת התוכן ואיכות התוכן שאפשר לייצר. כמובן שכל שותף שמצטרף אלינו מקבל נגישות מלאה למערכת ניהול התוכן. המערכת היא פשוטה והיא קלה, אפשר לעבוד איתה ונוח לעבוד איתה. כל מי שמתעסק קצת באינטרנט יודע מה החשיבות של מערכת נוחה שאפשר לעבוד איתה. מגזינים דיגיטליים. אנחנו כל חודש ממירים 20 מהדורות לדיגיטל. וכל מי שמצטרף אלינו, המגזינים שמצטרפים אלינו, בעצם כבר עושים את הצעד הראשון שלהם לקראת העולם הדיגיטלי הזה, בזה שאנחנו ממירים עבורם את ה-PDFים שלהם שהולכים בדרך כלל לפרינט, והם כבר מתחילים להפיץ ולהראות את המגזינים שלהם בצורה דיגיטלית באמצעות המערכות שלנו. אילן דיבר על הניוזלטרים שלנו, אז גם כאן המגזינים שמצטרפים אלינו אוטומטית מקבלים כרטיס כניסה למערכת הניוזלטרים שלנו. אנחנו פיתחנו ידע מאוד רחב על איך לאסוף דאטה, איך לשמור אותו, לנטר אותו ולהפיץ אותו, לא אותו, את הניוזלטרים. והמגזינים שמצטרפים אלינו בעצם מקבלים גם חלק מהשירות הזה. לכל מגזין שמצטרף אלינו יש רפרנט, יש בן אדם שנמצא אצלנו ושכל התפקיד שלו הוא לטפל במגזינים השותפים.
זאת אומרת שהוא מלווה אותם, הוא לוקח אותם, הוא פותח עבורם את אפשרויות השיווק והמסחר שיש לנו במוטו תקשורת. הוא דואג שהתוכן שלהם יהיה נכון ובקו אחד עם התוכן שאנחנו עושים, וגם טכנולוגית, הוא זה שמלווה אותם ומטמיע אותם לתוך אולמד. כמו שאמרתי, החנות המגזינים, כמובן שמגזינים שמצטרפים אלינו מקבלים אוטומטית מדף על החנות, הם יושבים אצלנו והם כבר בעצם מתחילים למכור את המגזין שלהם, את המוצר שלהם, אונליין, מה שלא היה לפני כן. מחלקת הטלמרקטינג שלנו, גם בתל אביב וגם בנתניה, יש קומה שלמה של אנשי טלמרקטינג שמוכרים מנויים כל היום, מהבוקר עד הערב מוכרים מנויים. וכמו שאילן אמר, בפיילוט הזה של חודש אנחנו מכרנו מעל 1,000 מנויים עבור השותפים שלנו, של מספרים די רציניים, ובעצם מי שנכנס ומי שמצטרף לאולמג, גם פתאום יש לו מחלקת טלמרקטינג מיומנת שיודעת למכור ויודעת לעשות את העבודה עד הסוף, ומתחיל למכור את המנויים שלו, מה שבאופן טבעי כמובן מגדיל את מחזורי המחירות באופן משמעותי. עצם העובדה שהאתר של מגזין יושב ב... עצם העובדה ש... סליחה. רגע. עכשיו שומעים? וואו. עכשיו שומעים. אז אני אומר, עכשיו אני אדבר חלש. עצם העובדה שהאתר, שהמגזין יושב בתוך פלטפורמה כזאת, בתוך אולמאג, זה באופן אוטומטי מייצר סינרגיה בין האתרים. זה אומר שטראפיק נכנס ויוצא מהאתר, ויש בעצם עלייה שאמורה להיות דרמטית בכמות הטראפיק שנכנס לאתר של המגזין. הטראפיק הזה, אנחנו יודעים איך להמיר אותו ללידים, אנחנו יודעים איך להמיר אותו למחירות, אנחנו יודעים איך להפוך אותו, יש לנו מספרים מדויקים. אנחנו יודעים X כניסות, כמה לידים הם יביאו, כמה מינויים הם יביאו. יש לנו את כל הידע הזה, שאותו אנחנו בעצם מעבירים ומטביעים בתוך האתרים של השותפים. מה שזה אומר בסופו של דבר זה שהאתר של השותפים מקבל יותר טראפיק, יותר אמרות וכמובן יותר חשיפה למותג, שזה משהו שהוא מאוד מאוד קריטי וחשוב. המותגים האלה בעצם מקבלים במה שהיא יפה ונכונה, וגם הרבה יותר עיניים רואים אותם. חיסכון, זה דבר חשוב, אמרו לי. בעצם האתרים, המגזינים שמצטרפים אלינו חוסכים לעצמם באופן מוחלט וטוטלי את כל עלויות התפעול שלהם ברמת האתר. זאת אומרת שהם כבר לא צריכים שרתים, הם מאחסנים אצלנו, התחזוקה של האתר היא עלינו, וגם הפיתוח. אנחנו כל הזמן מפתחים את האתר, כל הזמן משדרגים ומוסיפים, וכמובן שהאתרים של המגזינים הם חלק מהחבילה ומהפיתוח, כך שבעצם חוסכים הרבה מאוד כסף בתפעול ובעלויות השוטפות של האתר. רגע. התוצאה של כל השירות הזה והמוצרים האלה זה בסופו של דבר one stop shop. זאת אומרת שאולמאג הוא one stop shop עבור מגזינים שרוצים להתקיים ולחיות באופן מסחרי ושיווקי ונכון בעולם הדיגיטלי. אנחנו נותנים מקום אחד שבתוכו יש את כל השירותים על פלטפורמה שהיא טובה, נכונה, יעילה, שמישה, כל הדברים האלו, וזה בעצם, זה בעצם מה שאנחנו מציעים כאן. One stop shop עבור מגזינים בעידן הדיגיטלי. בין השאר, אולמאג הוא פלטפורמה. הוא פלטפורמה של תוכן, הוא מדיה, וזו מדיה חזקה ואיכותית מאוד מבחינת התוכן ומבחינת הנראות שלה. ואני רוצה טיפה לספר על הפרסום באולמאג ועל היתרונות של הפרסום הזה. אז קודם כל אנחנו מדברים על חשיפה לקהל יעד נרחב ואיכותי. והכוונה לאיכותי פה זה החתך הדמוגרפי שאנחנו מדברים עליו, החתך הסוציו-אקונומי שאנחנו מדברים עליו. הקהל הגולשים שלנו מורכב מאנשים, בעיקר מנשים, הרוב הוא נשים, לא רוב גדול, אבל הרוב הוא נשים בגילאי 30 פלוס, אנשים שהם מבוססים, אנשים שקוראים מגזינים, אנשים שצורכים צרכנות בכל מיני צורות, צורכים אופנה וצורכים אוכל וקורסים ומה שלא תרצו, והדרך להגיע אליהם היא דרך תוכן, דרך תוכן נכון ודרך התאמה של קמפיינים לתוכן הזה. יש לנו את העובדה שאנחנו יושבים על 20 מגזינים, כשכל מגזין מתעסק בתחום עניין, בעולם תוכן משלו. זה מאפשר לנו אפשרויות פילוח אדירות. זה מאפשר לנו לתת למי שמחפש קמפיין לטיטולים, לשבת בדיוק איפה שנמצאים ההורים, הורים חדשים,
מי שמחפש קמפיין לקסדות אופניים יכול לשבת בתוך NBA אופניים, בתוך המגזין אופניים שלנו. יש לנו אפשרויות פילוח מאוד מאוד טובות, מה שבסופו של דבר מייצר אמרות איכותיות. זה מייצר בסופו של דבר הקלקות או לידים שהם נכונים, כי הקהל נמצא שם וזה בדיוק מה שהוא מחפש ומה שהוא צריך. השילוב בין תדמית למחירות, כמו שאמרתי, אנחנו בנינו את אולמאג בצורה כזאת שהוא ייקח את החוויה המגזינית, את היופי, את התחושה הזאת, את האלמנטים הגדולים, את הויזואליות, והכנסנו אותה לתוך הייצוב של האתר. ברמת הפרסום זה אומר שיש כלים מאוד מתקדמים, יש באנרים מאוד גדולים, שנראים כמו בילבורדים, ויש הרבה כלים שבעצם נותנים ללקוח את האפקט של תדמית. הם יושבים במקום הנכון, הם יושבים בתוך מגזין שהוא נחשב ומותג חזק, והם נראים טוב. אז יש כאן מצד אחד התדמית, ומצד שני, מה שהמגזינים, לצערי, המגזינים בפרינט לא ידעו לספק עד היום, זה את ההארדסייל, את המחירות. כי היום מי שמפרסם במגזין, הוא אמנם מקבל תדמית, הוא מודפס, הוא יושב בתוך מותג חזק, אבל הוא לא רואה את התוצאות. כאן עשינו את השילוב הזה, כי אנחנו יודעים לתת את התדמית, ואנחנו יודעים לתת את התוצאות. והתוצאות הן מדידות, והן מאוד מאוד מדויקות, והן עובדות. עוד פעם, הניוזלטרים שלנו, 700,000 מתוכם 500,000 פעילים ברמה יומית לאנשים שאנחנו מדברים איתם, ממש מדברים איתם כל יום, שולחים להם, מסננים להם את החום, את התוכן, מעבירים להם. זה קהל שהוא מפולח לפי תחומי עניין, לפי גיל, לפי מין, לפי אזור גיאוגרפי. אנחנו יכולים להגיע בפילוח מאוד מאוד מדויק לכל האנשים האלה ולהניח להם את הפרסומת אם צריך בתיבת הדואר שלהם, יש לזה משמעות מאוד גדולה. אולמאג יושב בתוך בית, בתוך מוטו תקשורת, ומוטו תקשורת יש לה כל מיני מחלקות. לדוגמה, האירוע הזה זה תוצאה של מחלקת כנסים שלנו, שעושה עוד כנסים, כמו 25 כנסי הורות בשנה, כמו כנס של גליליהו, התערוכה של מסע אחר שרצה בקניונים, וכמובן יש לנו את הפרינט. זה בעצם אומר שמפרסם שנכנס אלינו, בבת אחת נכנס לתוך בית שיודע לספק לו גם אינטרנט חזק, גם פרינט מאוד חזק, וגם שטח אם צריך, כל מה שקשור לקידום מחירות ונוכחות פיזית לפגוש את הלקוחות בשטח. אנחנו, בסופו של דבר אנחנו גם תוכן, ואנחנו תוכן, מה שנקרא בעולם התוכן, תוכן במעגל שני. אנחנו לא עושים hard news, אנחנו לא מתעסקים בזוועות של העולם ובדברים הקשים שאנחנו חווים כל יום בחדשות, אנחנו עושים חדשות טובות. אנחנו מתעסקים בלייפסטייל, אנחנו מתעסקים בדברים שכיף להתעסק איתם. זה גם מאפשר לנו הרבה יותר גמישות בכל מה שקשור לדוגמה לתוכן שיווקי. האזורים האלה של אוכל ושל הורות ושל עיצוב הם אזורים שמקובל לעשות בהם תוכן שיווקי כשצריך. והדלת הזאת פתוחה גם למפרסמים שלנו. אנחנו גם מאמינים מאוד שהגולשים והקוראים שלנו ישמחו לקבל תוכן כזה, אם הוא עשוי נכון ומוגש נכון ויש בו גם מידה של אובייקטיביות. אז עוד פעם, בסופו של דבר מדובר על קמפיין שיכול להיות מאוד איכותי, שנתפר במיוחד למידות של הלקוח. אפשר לעשות דברים נפלאים, אנחנו יודעים לעשות כל מיני סוגים של קמפיינים, וזה המקום לעשות אותם. קצת מספרים, אני בטוח שזה מה שמעניין חלק גדול מהאנשים פה. אז אנחנו באוויר 14 יום, זה הזמן שאולמאג נמצא באוויר, עלינו בשלישי לדצמבר. מאז, כמו שאתם רואים, היו לנו מעל לחצי מיליון כניסות, 587,000 כניסות. משתמשים ייחודיים, 377,000, זה אומר שהרבה מאוד אנשים עברו וראו את האתר. דפים נצפים, כי קרוב ל-4 מיליון, יש לנו ממוצע טוב שקרוב ל-5 דפים נצפים. הזמן שיהיה באתר זה נתון שהוא יכול להיראות מפוברק, אבל הוא אמיתי לגמרי, זה לא נתון נורמלי לאתרי אינטרנט. כל מי שמכיר ויודע יודע שאתרי אינטרנט זה 3, 4, 5 דקות. אצלנו אנשים נשארים, הם נשארים 12 דקות, הם נשארים לפעמים יותר, פשוט כי הם יכולים להתעמק לתוך התוכן, לעבור ממגזין למגזין, לקרוא כתבות שהן טובות וארוכות בחלק מהמקרים, וזה יוצר בסופו של דבר סשנים מאוד ארוכים למשתמשים שנכנסים לאתר. דיברתי על החלוקה, אז יש לנו 57% נשים, 43% גברים, זה התמהיל שלנו, הנשים שולטות. וחשוב עוד לציין שקרוב ל-65% מהגולשים שגלשו בזמן הזה, באותם 14 יום באתר, חזרו.
יש לנו 65% גולשים שנכנסו יותר מפעם אחת לאתר, שערכו וחזרו לאתר בתקופה הזאת. זה אומר שבסך הכל אוהבים אותנו, ושהאתר נראה טוב, ושהמוצר עובד, וזהו, וזה נראה לא רע. זהו, אני רוצה להודות לכם שוב שהגעתם. אני רוצה גם להודות לצוות הנפלא שעבד איתי על הפיתוח של האתר הזה, לכולם שעשו עבודה מדהימה, חבורה של אנשים צעירים ומוכשרים שלא רואים בעיניים ונלחמים, ולכל אנשי התוכן, לאמיר העורך הראשי, לאמיר שוורץ, ולכל האורחים שנתרמו למאבק הזה, נרתמו למאבק ונכנסו, ולמנהלים, לאילן ציוני שהאמין והשקיע ותמך ותרם וליווה, ולשירי אביב שעשתה את כל העבודה ויחדה את הכל ביחד ויחד עם השותפים, לשני על האירוע. וזהו, כל מה שנותר לי זה לאחל לכולם בהצלחה גדולה, לכם ולנו, ותהנו. שלום, אני אורן נעים, אני מנהל חטיבת הדיגיטל של מוטו תקשורת, ואני מאוד שמח ומתרגש היום. אנחנו משיקים באופן רשמי את אולמאג, אתר המגזינים של ישראל. האתר נראה טוב, מרגיש טוב, נכנסים אליו עשרות אלפי גולשים כל יום. כבר לפני 3 שנים דיברנו אילן ואני על מה עושים, איך עוברים בעצם, איך עוברים לעידן הדיגיטלי, איך לוקחים את החומרים שיש לנו, את התוכן ששוכב בתוך ניירות, ונותנים לו בוסט, מזניקים אותו לעבר העידן הדיגיטלי. ואולמאג הוא הפתרון, הוא בעצם הפלטפורמה שנותנת במה נכונה וראויה למגזינים, ויודעת לנצל את כל האפשרויות שהאינטרנט נותן כדי למנף ולהשיג את מה שאנחנו רוצים מהתוכן שלנו ומהמותגים שלנו. ככה אולמאג בעצם נולד, ולאט לאט התחלנו לאפיין אותו ולבנות אותו ולעצב אותו.